קבוצת וסקו דה גאמה מברזיל ידועה בתור קבוצה קשוחה מאוד בכל הקשור לטקס הזובור עבור השחקנים הצעירים שעולים לקבוצה הבוגרת. והעונש אצל הברזילאים הוא ממש לא לשיר מול כל השחקנים, אלא תספורת מכוערת במיוחד. וגם השנה השחקנים הצעירים עברו את ההתעללות הקבוצתית, וכמובן שהתוצאה פורסמה בטיק טוק של המועדון, המונה מעל 2 מיליון עוקבים. כמובן שתספורות מגוחכות זה לא משהו שיבהיל את הברזילאים. ראו את הדוגמה של החלוץ רונלדו האגדי במונדיאל 2002, שסיפר את עצמו לבד כאילו עבר זובור קבוצתי, ובסוף זה נגמר עם הגביע העולמי. שיהיה לכולם בהצלחה בהמשך.